ואנחנו כמובן נמשיך מיד בנושא שלנו. כמו שאמרנו, עוד מעט יהיה איתנו גם יובל וגנר, שהוא יושב ראש נגישות ישראל, ידבר, כמו שאמרנו, גם נושא ההנגשה שנעשתה בלונדון, אבל כאמור מיד המשך השיחה עם דני ועם טיילה ועם אורחים כאן אצלנו באולפן. עכשיו על דני אנחנו רוצים לשמוע, יש לך שם כפתור אדום, אם תלחץ עליו זה יהיה מצוין, בצד ההוא, כמו שאני מצביע, כן. מה אנחנו שומעים ברקע? אנחנו נכנסים לאווירה של הטיולים. היעד הראשון, אירלנד, יעד מאוד פופולרי. בכל שנה אנחנו מוציאים טיול, כאשר אנחנו שומעים מהריבר דאנס הידועים, זו הכנרית הראשית שלהם, מוזיקה אירית. אני יכול להגיד לך שיש לי מטייל שכבר 3 פעמים היה איתי באירלנד, הוא כל כך אוהב את המוזיקה האירית. אז בוא ניכנס לאווירה, הנה. איזה קצב עיר יפהפה. יפה. אז שמע, דיברנו כרגע על אירלנד, אבל בוא גם נזכיר, יש אפרופו מה שנקרא, איך נאמר, פריצות דרך ליעדים שהבנתי שבצניע אותך אולי ככה, החלטת עליו, אבל שהיית בין הראשון שלקחו לשם, אקוודור למשל. מקום שקודם נחים לא יצאו אליו, מאיזו סיבה? כי זה נראה מסובך מדי. נכון, ואם נמקד את זה יותר, זה לא רק אקוודור, שזה קיטו עיר הבירה וקו המשווה וכולי שמגיעים אליו, אלא האמזונס. כל הנושא של האמזונס, וגם יהיה גלפגוס, שנמצאים איזה 600 קילומטר מהחוף. לשם בקושי היגעו נכים, שלא לדבר על קבוצת נכים, אף פעם לא הגיע. ואני הצלחתי לארגן את הטיול הזה אחרי עבודה מאומצת עם סוכן מקומי שבאמת, אחד הדברים שאני חייב לציין, זה אני חייב למצוא סוכן שיש לי איתו את הכימיה. זהו, אתה גם צריך לסמוך עליו, כי הוא אומר לך, תשמע, סמוך עליי, אין שם מדרגות, אתה בא, יש מדרגה, יש מאחוריך 20 איש, מה אתה עושה? אחר כך הצרות הם על הראש שלך. אתה כל כך צודק, ולכן אנחנו מנהלים שיח, שיג ושיח, הרבה זמן לפני כן, אני יודע לפי התשובות שלו, אם הוא מבין את הנושא בכלל, יודע מה זה נכים. יצרתי קשר עם סוכן פנטסטי, בחור צעיר, שיש לו ראייה נהדרת. אני אתן לך דוגמה. יש לו, הוא יצר, הוא זה, הלך ויצר, תכנן כיסא גלגלים שאפשר ללכת איתו בג'ונגל. אז זה יופי.
אתה... מה, שגלגלים פשוט זה רחבים יותר? זה כיסא גלגלים שאין לו את הגלגלים הקדמיים, אלא רק את הגלגלים האחוריים. כן, הקדמיים הרי נתקעים, זאת הבעיה באמת. בדיוק, כאשר מקדימה מאחורי כיסא הגלגלים, יש כמין, איך הייתי אומר, ברזלים כאלה, כן, פסים שבהם המלווה יכול לאחוז בזה, ואז הוא פשוט, או מושך את כיסא הגלגלים. סוג של ריקשה כזאת. ריקשה כזאת, בדיוק, ממש כך. וזה עובד כל כך יפה. לא רק זה, באמזונס היינו בלודג' מפואר, שאתה ואני נשמח להיות בו, כן, לאו דווקא לנכים, אבל הוא מונגש לחלוטין. וזה שייך למשפחה שלו. רק נאמר לכל הפולניות, שאתה אומר לודג' זה מקווה למשהו אחר, שלא יחשבו, כן. צודק. זה בדיחה לפולניות, כן. כן. מקום יפה, בתוך האמזונס, בתוך הג'ונגל, עם הציוצים של הציפורים, ועם הפריחה, ועם העצים, ועם הכל. ג'ונגל ממש, גן עדן. אין מה לדבר, גן עדן, כולו נגיש לחלוטין. כולו זה גם חדר האוכל, גם החדרים, כן? וזה, אתה אומר, באמצע כלום. באמצע כלום. אז בדיוק לנקודה הזו בשיחה מצטרף אלינו עכשיו מישהו שבעצם משימת חייו, זה מה שהוא עושה ביום-יום, שעה-שעה, את נושא הנגישות. זה כמובן יובל וגנר, שהוא יושב ראש עמותת נגישות ישראל. לילה טוב, יובל. אהלן, מה נשמע? לילה טוב, דני כאן איתנו באולפן, וכבר נגענו בכמה נקודות, מה שנקרא, בזוויות נגישות. רק נאמר למי שלא מכיר את יובל, יובל בעצמו בעברו טייס קרב בחיל האוויר, נפצע בשירותו הצבאי, היום נכה, וכמו שאמרנו, לקח את משימת הנגישות הזו עד הסוף, הקים את העמותה ועומד בראשה. יובל, אנחנו חושבים פה עכשיו למשל על נגישות באמצע הג'ונגל, זה נשמע חלום אדיר, אני בטוח שאתה שומע את זה ואתה אומר לעצמך, הלוואי וזה היה פה אצלי בבית, באמצע מדינת ישראל, נכון? קודם כל יש סיפור דומה ומדהים על קליפורניה, שיש עמותה של מטפסי הרים, שיש להם איזה הר בקליפורניה, שעל קצה ההר יש להם בקתה, והם נוהגים כל וויקנד, כל סוף שבוע, לטפס טיפוס הרים לאותה בקתה, להישאר שם את סוף השבוע ולחזור. ויום אחד הם רצו לשפץ את הבקתה, ואותה רשות בקליפורניה אמרה להם, חבר'ה, אתם רוצים לשפץ, אתם חייבים נגישות. הם היו בהלם, אמרו, תשמעו, מגיעים לפה רק על ידי רק מטפסי הרים אמיצים כן, מה אתם רוצים נגישות? גם ככה, מה אתם רוצים נגישות ולנו? אמרו, זה החוקים, זה מה יש, או שאתם לא עושים שום שיפוץ בבקתה. זאת אומרת, אתה רוצה את חוקי קליפורניה כאן אצלנו, יקלו את החיים, אתה אומר. בדיוק. הסתבר, בסופו של דבר, ושהם החליטו ללכת על זה, והפכו את זה לפרויקט חברתי, וכל סוף שבוע, שהם עולים לבקתה, הם כל פעם לוקחים אדם עם מוגבלות אחר, ובעצם מביאים אותו אם הוא כיסא גלגלים, או אם הוא עיוור, או אם הוא קטוע, לא משנה מה, הם לוקחים אותו, עוזרים לו לטפס, הטיפוס אורך הרבה יותר שעות ממה שבדרך כלל היה לוקח להם, אבל לקחו פרויקט שבהתחלה נראה כמו לא הגיוני וכמו עונש, והפכו אותו לפנינה שהפכה ושינתה את כל העמותה הזאת ואת כל התכלית של קבוצת המטפסים הזאת למשהו אחר לגמרי, והנה משהו שנראה לא הגיוני הופך למשהו מדהים זו הדוגמה אדירה, וכמו שאמרתי, בוא נזכיר, אתה מאז שהתיישבת עצמך בכיסא גלגלים דואג רבות בנושא הנגישות, ואנחנו באמת הלילה בסימן פתיחת הם משחקים בלונדון. אני מבין ששם בלונדון נעשתה עבודה יסודית לקראת המשחקים הפאראולימפיים, אולימפיאדת הנכים שם בעיר, נכון? קודם כל זה מדהים, אני המום מהטקס הזה, גם הטקס של המשחקים האולימפיים עצמם שהיה לפני חודש, וגם הטקס היה עכשיו, תשמע, הם קבעו פה סטנדרטים מדהים, של נגישות, זה פשוט מדהים לראות בסיום הטקס, כמובן שקבוצה של חבר'ה על כיסאות גלגלים, הם אלו שנושאים את הדגל לקראת הענפתו, ונשיא הוועדה הפאראלימפית הוא אדם בכיסא גלגלים בעצמו, ושהוא בא לנאום יש לו פודיום מיוחד, מותאם ונגיש
ולצידם ולצד המלכה שפתחה את המשחקים עומד אדם שבשפת הסימנים מתרגם, וכל ההופעות, כולם עם אנשים עם מוגבלות, זה פשוט, הם חרטו על דגלם את מה שחולמים כבר שנים, שיקרה. שהארגון המקצועי נקרא inclusion, ובעצם, או בשפה שלנו, שילוב ושוויון, וזה באמת מדהים. החוכמה, כל החוכמה בנגישות, אני תמיד אומר... בעצם להפוך את זה לחלק מהחיים, שלא יהיה משהו מיוחד, שיהיה חלק מכל מה שקורה שם. בדיוק, אני תמיד אומר ומזכיר לכולנו, אף אחד לא רוצה להיות עם מוגבלות, כולם רוצים להיות צעירים, בריאים, מוכשרים וכו'. אבל מה לעשות, הגורל הוא כזה, שלסדר גודל, שים לב, תקשיב טוב, ל-18% באוכלוסייה. יצא עכשיו סקר גם בארצות הברית, של לשכת המרכזית לסטטיסטיקה בארצות הברית, ש18.6% באוכלוסייה, בארצות הברית זה 56 מיליון איש, הם אנשים עם מוגבלות. גם בארץ אנחנו מדברים על 1,440,000 איש, הם אנשים עם מוגבלות בכל סוגי המוגבלויות. דני, תראה כמה נושאים פוטנציאליים יש. מספר דמיוני הוא מספר מדהים, אבל זה הסטטיסטיקה בכל העולם, ואני אומר לך, אף אחד מהם לא רוצה לחיות עם מוגבלות. אז אני רוצה באמת להיעזר בך, כי דני שכנתנו באולפן היה בלונדון בעצמו לא פעם ולא פעמיים מן הסתם, אבל יובל באמת בלונדון עצמה, לקראת המשחקים שנפתחו הערב, הם גם עשו שינויים, מה שנקרא, טכניים, לוגיסטיים, דברים שאנחנו יכולים לחלום עליהם, כמו שתמיד נהוג לומר? כן, שוב, החשיבה היא חשיבה על כולם, החשיבה על זה שלכולם מגיע להשתתף בצורה מכובדת ושוויונית, ובאמת מה שהם עשו, הם התחילו בזה שהם חשבו על זה לוגית. בן אדם, קודם כל, הדבר הראשון שהוא צריך כדי להגיע לך ללונדון, הדבר הראשון שהוא צריך... השדה תעופה. לא, עוד לפני זה, הוא יושב בבית, והוא רוצה לתכנן איך להגיע ולאן להגיע ולאיזה בלון לבחור ואיך לטוס, ואיפה לבלות ואיפה לטייל. הם עשו אתרי מידע שכוללים מידע מפורט ומדויק על הסדרי הנגישות, כמו שלא נעשה אי פעם. איזה יופי. זאת אומרת, כבר ברמת התכנון, יש לך את כל האינפורמציה ברמה... כי זה באמת דיברנו על, בדיוק דיברתי עם דני על העניין הזה, שדני עצמו מוציא כאמור טיולים מחול, ובדיוק דיברתי איתו, אמרתי לו, אתה קובע עם סוכן אי שם בדרום אמריקה באיזה חור, אתה מגיע עם הקבוצה, והוא הבטיח לך שיהיה נגיש, פתאום יש מדרגות בכניסה, לא עלינו, קבוצה שלמה מאחוריך, וזה כבר לא נעים, אז אתה אומר, כאן למשל, ירדו לרמת רזולוציה שאתה יכול דרך האינטרנט לראות כל דבר, לוודא שהכל פיקס והכל מדויק. זה פשוט מדהים, זה מדהים, ומידע על הכל, ממסעדות ומוזיאונים, ובתי מלון, ואיך לנסוע, הכל. פשוט מדהים. אחר מכן, כמו שאמרת, השלב הבא זה הטיסות. הם הנגישו את רמת השירות לנוסע שמגיע ללונדון, את השדה תעופה שאתה נוחת שם, את ההשתלמויות של התחבורה הציבורית בכלל בלונדון, וכמובן משדה התעופה ללונדון, החל מהמוניות, הונגשו אלפי אוטובוסים על ידי מעליות, האנדרגראונד שם, הרכבת, גם היא שופרה בנגישות לטובת האנשים עם מוגבלות. המוזיאונים, הרחובות, וכל זה עוד לפני שמדברים על הנגישות, כמובן בפארק האולימפי ובכל המתקנים, שגם פה קבעו סטנדרט חדש, באצטדיונים לא הרבה מכירים, אבל בארץ מגיעים בודדים לכל אירוע ספורט. בארץ שבדרך כלל מגיעים, מושיבים אותם או מאחורי השער, או מאחורי הסל, או ליד הקווים. אנחנו מכירים את זה. כן. בדרך כלל זה המקומות לשבת על המגרש ולראות משחק, זה לא זווית שנחשבת זווית טובה לצפייה. זה בדרך כלל דווקא זווית שנותנת... זה זווית טובה לדעת איזה שחקן מקלל את מי, אבל לא בשביל לראות נוח את הגול מהזווית הנכונה. עכשיו תבין לדוגמה שעכשיו אנחנו רואים את הטקס, שזה אצטדיון של 80,000 צופים. באצטדיון הזה יש מאות רבות של מקומות שמיועדים לאנשים עם מוגבלות, שזה אומר מקומות שגם כאשר כל הקהל עומד, אותם אנשים שיושבים על כיסאות או על כיסאות רגלים, לא מסתירים להם. לא מסתירים להם.
אתה מבין? פה בארץ הקהל עומד, אתה לא רואה כלום. נכון. שם עשו מקומות מיוחדים, כמובן ליד כל מקום. יש גישה מושלמת, יש שירותי נכים, המזנונים נגישים. יש תרגום עם אוזניות לטובת אנשים לקויי שמיעה. יש אוזניות שמיועדות ללקויות ראייה, ועיוורים שמתארות להם את כל מה שרואים. תראה, אז אם משמע כל מה שאתה אומר, אני חושב שהבריטים עכשיו עשו צרות גדולות, לך ולכל עמיתיך ברחבי העולם שעומדים בראש עמותות שאחראיות על נגישות, כי עכשיו מה שקרה, תקבלו תיאבון, תרצו עוד, שגם כאן הכל יהיה. תראה, הבריטים, אתה צוחק, אבל הבריטים, הם לא המציאו שום דבר. מה שהם הראו, זה שאפשר לעשות את זה אם רוצים. אפשר לעשות. כן. ושיש כאלו השקעות מטורפות, אנחנו תמיד אומרים, שאתה כבר משקיע, ואתה עושה את הכל, ואתה עושה גם נגישות, דווקא השקעה בנגישות היא זניחה. היא מספרים קטנים, הם בעיקר תשומת לב, אבל זה נוגע להמון המון אנשים, כמו שאמרנו, 18% מהאנשים, וכמובן, מי כמונו יודע, גם לבני המשפחה. אתה מדבר על תיירות, אני רוצה להציף פה עוד פן, שהוא הפן הכלכלי בתיירות. שמקום, עסק מנגיש, אם זה חברת תעופה, אם זה בית מלון, אם זה מוזיאון, אם זה אטרקציה, אם זה אולם, כל מקום כזה שהוא מנגיש עבור אנשים עם מוגבלות, צריך לזכור שהוא לא מוכר את הכרטיס רק לאדם עצמו שהוא אדם... אלא למי שיבוא איתו. אז באמת בנקודה הזאת... שמגיע איתו, לפעמים למשפחה שלמה. אז יובל, אני רוצה פה בנקודה באמת כאן, שדני איתי באולפן, באמת לגעת בנקודה הזאת, דני, הרי יובל באמת מזכיר פה דבר נורא נכון, מקום שהוא נגיש, אפילו בטיולים שלכם, כל נחם מגיע הרי עם מלווה, יושבת כאן הרי טליה שהיא מלווה את נחים. אז למעשה... בוא לא נקרא לזה מלווה. לא, אנחנו כרגע בטיולים של... אני אומר, אז גם כשאתם בונים טיול, דני, אז כמו שאומר יובל, אתם תבחרו את המסעדות ואת המלונות וכל המקומות הללו, שלמעשה אתם תוציאו שם את הכסף שלכם, אם באמת אותו מקום מנגיש. וכאן אומר יובל, זה לא בשמיים להנגיש מקומות. ושאתה מגיע למקומות כאלו, שאתה מגיע למקומות, מן הסתם בטח, אתה חוזר למקומות כאלה, נכון? זאת אומרת, יש יעדים שאתה חוזר אליהם אחר כך? כן, בהחלט. כמו שאמרתי, היה לנו כמה טיולים כבר לאירלנד, לפלנד, מספר לא מבוטל של יעדים, פראג גם... מן הסתם אם תבוא למקום שתהיה מרוצה מההנגשה וגם מהיחס, אתה תיקח לשם עוד פעם קבוצה. יותר מכך, אני אקצין את זה יותר. אני יוצא לכל טיול. אני פשוט מרגיש אחריות, אני חייב ללוות את הטיולים. אבל יש יעדים כבר שאני סומך על המקומיים. הם כבר עברו את זה, הם יודעים מה אנחנו מצפים, והם עומדים בכך. גם באקוודור והמקומות שם עדיין לא. אמנם אנחנו נוציא טיול בשנה הבאה עוד פעם, כי הדרישה היא גדולה, אבל לא, לשם אני בהחלט אסע עוד פעם, אני פשוט... דרך אגב, אם כבר שיובל איתנו פה לקה, והוא בקיא בנגישות, מהמדינות שבהם אתה טיילת, ומנינו כאן רשימה מאוד ארוכה שאתה לוקח עליה נחים, מי הכי מצטיין בנגישות שאתה פגשת בכל אופן? בוא נאמר ככה, באוסטרליה, כמובן סקנדינביה הזכרתי, יפן במידה מסוימת, חדרי הנכים שלהם עומדים בתקנים שלהם מה שנקרא, אבל זה לא תקנים מערביים לחלוטין, כן? הם מאוד מודרניים וכולי, אבל... אירלנד לא ראה, אנגליה כמובן, ודרך אגב יובל, היתרון של לונדון בנושא הזה של המשחקים האולימפיים, לדעתי זה נקודת ההתחלה שלהם היא טובה, כלומר עד היום גם כן הבריטים הצטיינו בנושא של נגישות, כלומר לפני המשחקים האלה גם כן היו הרבה מגזינים וכולי, שבהם הנכה יכול היה לבדוק את המצב של בתי המלון וכולי. אני, לפי הדברים שלך, שאני מסכים איתם בהחלט, הם פשוט שיפרו את זה והגיעו לרמה הרבה הרבה יותר גבוהה בגלל המסה הגדולה של הנכים שמגיעים, זה נכון? אין ספק, דרך אגב, ידוע שהאולימפיאדה משפרת בכל המדינות שהיא הייתה, גם בבייג'ין, נכון. וגם בברצלונה, מדינות וגם בקנדה. כן, נכון. כל מדינה שאולימפיאדה מגיעה אליה, היא עושה מהפכה בכלל בהרבה דברים, נכון. אבל גם בתחום שלנו, בתחום הנגישות. אני רוצה להזכיר פה מדינות שמאוד נגישות. בפן התיירותי, אנחנו כמובן יודעים על ארצות הברית וקנדה, הזכרנו את ברצלונה, אוסטרליה. אין ספק שיש יותר ויותר מדינות. דווקא בתחום היותר, נקרא לזה קצת יותר אתגרי, חשוב, אני לא יודע אם הזכרתם, ודווקא את טיולי הספארי במדינות אפריקה השונות.
כן, דני, אתם נוסעים לדרום אפריקה. דרום אפריקה, נכון, בהחלט. שפיתחו בשנים האחרונות את הלוג'ים, החל מרמות יותר עממיות של האוהלים, ועד לוג'ים הרבה יותר מפוארים. אז באמת פה אני רוצה לשאול שנייה, דני, זה כן מעניין אותי, כי אני גם מכיר את הפעילות של יובל לאורך השנים, ויש מה שנקרא גרף עולה. אתה, כמו שאמרנו, 30 שנה כבר לוקח נכים לטיולים ברחבי העולם. נכון. אתה יכול לכוון את זה תקופה שמשם כבר פתאום התחיל להיות שינוי? זאת אומרת, הגרף הזה הוא עולה כל הזמן, לא יכול להגיד לך איזה... מתון? תלוי באיזה ארץ כמובן. דרום אפריקה השתפרה מאוד. אני הייתי בדרום אפריקה, כמו שהקדמת ואמרת כבר, זה היה משהו בסביבות 1989, 90, משהו כזה, והתיירות הנכים שם הייתה בשפל, או נאמר ככה, האתרים וכל היעדים של הנכים לא היו נגישים כמעט לחלוטין, אבל לאט הם התקדמו, והמצב הרבה הרבה יותר טוב. אבל יובל, אם מותר לי להעיר, אתה מזכיר את ארצות הברית, ואני מסכים איתך, בהחלט, מי כמו ארצות הברית היא ארץ נגישה, אבל אני מתייחס יותר לקבוצת נכים, להבדיל מהנכה האינדיבידואל. בארצות הברית למשל, כל ארצות הברית הגדולה, אתה לא תמצא אוטובוס שיכול לקחת 8 כיסאות גלגלים, למעט 2 מקומות. זה נשמע רע, רע מאוד. נשמע רע מאוד, בכל ארצות הברית. בכל ארצות הברית, למעט באורלנדו ובלוס אנג'לס. אין אוטובוס שיכול. עכשיו, יש בכל המדינות האחרות בארצות הברית, כן, אוטובוסים לנכים, אבל מותר להם לקחת רק 2 כיסאות גלגלים, לא יותר. חוקים פדרליים, בטיחות... יובל, מחר בבוקר טלפון לקולגות שלך בארצות הברית, מה לא? אני חזרתי עכשיו מקנדה, כמו שאתה יודע, חזרתי אתמול מקנדה, אני הייתי בטורונטו וחרשתי את הארץ הזו מבחינת הטלפונים, האינטרנט וכולי, עם סוכנים שמתעסקים בנכים, למצוא אוטובוס לנכים, אוטובוס, שיכול לקחת 8, 9, 10 כיסאות גלגלים, לא בנמצא. המקסימום שמצאתם? לא בנמצא. 2 במקסימום? 2 או אוטובוס של בתי ספר. נקודה שהיא בהחלט ידועה ומעניינת, כי באמת יש הבדל מאוד גדול בין מה שנקרא התיירות של האדם הפרטי שהוא עם מוגבלות, ועכשיו הוא מתכנן לעצמו טיול לו ולבני משפחתו. לבין קבוצה שיש שם כמה וכמה חברים, כן. שבאמת זה הרבה יותר מורכב, גם מבחינת ההסעות וגם מבחינת בתי מלון, שבאמת יש בהם מספיק חדרים, לקבוצה יותר גדולה, וזה בהחלט משהו ש... תראה יובל, למשל, סליחה שאני קוטע אותך, אבל בברצלונה שהזכרת, באמת עיר שהיא נגישה לחלוטין, וכל נכה שמתקשר אליי ואומר לי, אתה מארגן טיול לברצלונה, אני אומר לו, צא לבד, אתה לא צריך אותי. אבל אין לך שם מלון, למעט מלון אחד שאני מכיר, שיש לו יותר מהשני חדרים. יש מלון אחד בלבד שאני מכיר עם 3 חדרים. בכל ברצלונה אין מלון, שאני מדבר על נגישות, כלומר גם עם חדרי רולינג שאוורס, כמו שאומרים, יותר מאשר 3, יש רק 3, אין יותר מאשר 3, זה רק למלון אחד, וכל השאר זה רק 2 חדרים ופחות. זו ברצלונה, הנגישה. בזו ברצלונה, שנזכיר שגם אצלה שם באולימפיאדה ב-92, בדיוק. נתנה אפגריד לעיר, ועדיין אתה נותן את הנתון הזה שהוא מאוד בעייתי. יש שם, אני חושב שיש שם כמה אפשרויות, אבל אני צריך לבדוק את זה. אז יובל, תשמע, אני חושב שאנחנו נשאר אותך עם שיעורי בית שלך, מחר טלפון לחבר'ה בברצלונה, בארצות הברית, מחר יובל כאן בבוקר, אתה לא מאיים עליי. יצאת עם עבודה מהשיחה איתנו. אבל יש עוד תחום שהוא מאוד מאיים מבחינת תיירותית, כן. והוא תחום הקרוזים, מה שנקרא אותם ספינות, כן. ספינות טיולים, שזה מסתבר כנישה שהיא מאוד מאוד נגישה. שם דרך אגב יש הרבה חדרים נכים בספינות האלו, חדרים מותאמים, וזה תיירות מאוד מפותחת. החברות האלו, חברות הספנות הגדולות האלו שמנהלות את התחום הזה, מאוד מאוד מודעות לערך הכלכלי שבנישה התיירותית הזאת. כי כמו שאמר דני, מגיע נכה, מגיע אותו בן משפחה או חבר או מישהו. ולא כשהספינה הזאת, הספינות הן נגישות, הם גם מאוד דואגים, הספינות האלו ברובם, השיטה שזה עובד זה ששתים בלילה, וכל לילה מגיעים לקראת בוקר לנמל אחר, ושם מציעים לאנשים לרדת וליהנות מהתיירות של אותו אזור, אותה מדינה או עיר, תלוי בטיול שנבחר, והם גם דואגים שברמה הזאת בכל תחנה יהיה את ההיצע של תחבורה נגישה וטיולים נגישים,
אני יכול לספר שהסיפור שהדהים אותנו על קרוז כזה בקנדה, ובאחד התחנות הציעו לנוסעים גם טיסה בהליקופטר. אפילו בהליקופטר. תראה, אבל אנחנו נעצור בנקודה, כי פשוט אנחנו ככה עוד רצים הלאה, ורוצים... רק שנייה אחת, אני רק אסיים את זה במילה. כן? היה מעלון להליקופטר, אתה מבין? פשוט רמת נגישות מדהימה. הנה, אז קיבלת אתגר לארגן לנו מעלון כזה. כן, יובל, עשינו את זה גם כן. הליקופטרים גם מעל אלסקה וגם מעל מפלי איגווסו, בהחלט הם משתדלים, אבל הערה קטנה... אי אפשר לאתגר אותך, אתה אי אפשר לאתגר, אבל הערה אחת, יובל, אני חייב כן להעיר, אתה צודק לחלוטין בנושא הקרוזים, זה פנטסטי, זה נהדר, זה נגיש. אבל זאת אומרת שבקריבים... אבל יש יעדים, רוב היעדים, סיורי החוף, אין להם אפשרות הנה, אמרת לי בקריבים, אפילו בקריבים, אפילו באים הקריבים. אלסקה בהחלט, האמריקאים הם מותאמים לנושא הזה. אז הנה, יובל, אז קיבלת כמו שאמרנו הרבה שיעורי בית, גם בחברים ברצלונה וגם במזרח ומערב ארצות הברית לקבל את הטלפון שלך מחר הבוקר. אז שוב נאמר תודה רבה, נזכיר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, בעצמך, כמו שאמרנו, בעברו טייס חיל האוויר, והיום בעצמו שבכיסא גלגלים, אבל מקים העמותה ומי שעומד בראשה ועושה את הפעילות הברוכה הזו, אז לך יובל לומר תודה רבה. לילה טוב. ומידע נוסף, כל מי שרוצה, פשוט ייכנס לאתר נגישות ישראל, ויש המון המון מידע על מקומות נגישים. כל מה שרוצים בעולם הנגישות. אוקיי, אז תודה יובל, לילה טוב. לילה טוב. מה נשמע עוד מסלים שהבאת לנו עכשיו, דני? אתה בטח תשאל אותי, איזה חוויות יש לך מטיולים וכו'. נכון, אתה תשאל את זה. נכון. אוקיי, אז בוא אני אקדים אותך. ואחת החוויות שהייתה לנו, זה היינו בטיול ביפן, והיינו במה שנקרא, בקיוטו, בבית שלום. בית שלום. בית שלום, אלה אוהבי ישראל, אלה... נכון, עשינו פעם תוכנית על יפן ודיברנו עליהם. אוי, נהדר. כן. הם שרים בעברית בעצם. בדיוק, ואנחנו שם התקבלנו בחום רב. איך אמרה לי אחת הנכות, אחר כך היא אפילו כתבה לי את זה, היא אומרת, חוויתי חוויה כל כך חזקה שמימיי לא חוויתי חוויה כזו בפגישה איתם. אוהבי ישראל קיבלו אותנו בחום רב, והמקהלה הופיעה בפנינו גם כן. איזה מספר? אני אשמח, נאמר, לשמוע את חורשת האקליפטוס למשל. איך הם שרים את זה? מספר 4. 4, בואו נשמע. איזה עדינות ואיזה יופי. אז בואו נשמע את החבר'ה ביפן, שרים בעברית. הנה זה מגיע.
שמע, היפנים האלה יכולים ללמד אותנו לשיר. כוכב נולד ביפן. נכון. שמע, דיברנו באמת פה, הזכרנו גם בשיחה עם יובל, את הנושא של מלווים או מי שבאים, אז זה אומר גם שיש פה גם נקודות ביטוח למשל, שצריכים לשים לב אליהם, בשונה מטיול. כן, זה נושא כאוב מאוד שלדעתי הנכים עצמם לא מודעים לזה. הרי כל נוסע לחוץ לארץ חייב לבטח את עצמו. ביטוח נסיעות לחוץ לארץ זה דבר ראשוני שחייבים לעשות. בנושא של ביטוח הנסיעות לחו"ל, יש לדעתי, אני קורא לזה אפליה בנושא של הנכים. ולמה? כשאני נוסע לחוץ לארץ, אני ואתה, אנחנו מבטחים את עצמנו, אם חס וחלילה אני לא יכול לצאת ברגע האחרון מסיבה רפואית, או לא עלינו קרה משהו למישהו במשפחה, ואני נאלץ להישאר פה, יש דמי ביטול. בטיול יש דמי ביטול. חברת הביטוח משלמת. מה קורה כאשר הנכה יוצא עם מלווה, מלווה הוא יד ימינו, אם הנכה לא יוצא, גם המלווה לא יוצא. אם המלווה לא יוצא, גם הנכה לא יוצא. חברות הביטוח, כשאני מבטח את הנכה ומבטח גם את המלווה, לא מסתכלים על שניהם כיחידה אחת. לא רואים אותם כקשרי דם. וכבר קרה לו פעם שנכה נאלץ לבטל את הנסיעה שלו ברגע האחרון. היו לו דמי ביטול, שזה לפעמים עשרות אלפי דולרים. סכום גבוה. סכום מבוטל, לא מבוטל. אז הוא קיבל את הכסף חזרה מחברת הביטוח. אבל המלווה שעבורו הוא שילם, שלא יכול לנסוע, אין צורך שייסע. ואין פתרון לזה? אני פניתי גם לארגוני נכים שיתפסו את השור בקרנב. אתה מעלה פה זווית מאוד חשובה מאוד, חשובה מאוד. פניתי אפילו על המפקחת הביטוח בזמנו. כן, נכון, הגעתי אפילו לכנסת. אני לא רוצה להזכיר שם של חבר כנסת שפעיל בתחום חברתי. כן, נכון, שום דבר לא נעשה. אני הקטן, לחצתי על שתי חברות ביטוח, לא אזכיר פה שמות, שהם נתנו לי בלבד אישור, הם אפילו ביקשו שאני לא אפרסם את שמם, אישור שאני יכול, במקרה כזה באישור מיוחד, כאשר הנכה והמלווה מבוטחים, הם נחשבים כמשפחה אחת. כיחידה אחת. כיחידה אחת. זה נושא שלדעתי, יובל, אני מקווה שהוא שומע אותנו, ירד כבר מהקו, שאתם חייבים לקחת. זה בנפשכם, כמו שאומרים, זו נקודה חשובה מאוד. אז באמת זו נקודה שהיא חשובה, ואני רוצה לשאול אפרופו, הזכרת את נושא הליווי, וטלק, אני חושבת, עימנו הרי באולפן, בעצם ישמע מישהו מצא, יגיד, רגע, אז היא נוסעת לטיול, והיא צריכה ללוות, אז היא עסוקה בעבודה לכאורה, אבל בעצם נוצרת מה שנקרא אחוות רעים, ונהנים מהטיול, זאת אומרת, זה לא שאנחנו... בהחלט. זאת אומרת, כמו שדני אמר, כל מלווה יש לו נכה, כל נכה יש לו מלווה, סליחה, ואנחנו קודם נפגשים, מכירים אחד את השני, והם רואים אם נוצרת כימיה, קשר, דיבור, אם אפשר לעזור אחד לשני, ויוצאים לטיול. רק נאמר שאני רואה בשידור שהטקס עדיין ממשיך, אנחנו פשוט רוצים גם, כוונו לדבר עם חברים מהמשלחת, ספורטאים, אבל אי אפשר לדבר איתם, הטקס עוד ממשיך חברים, אז אנחנו בינתיים לא נקשר אליהם. כן, תמשיכי. אוקיי, אז החוויה של המלווה היא חוויה של טיול. הוא הולך לכל מקומות, הוא רואה אותם, הוא נהנה, מופעים, מקומות, נופים, תערוכות, הכל, כמובן שזה טיול. ובתוך הטיול הזה יש מחויבות מאוד עמוקה, קודם כל, לאפשר לנכה ליהנות מהטיול, כי זה בעצם, לצורך זה קודם כל יצאתי. אבל מעבר לזה, נוצרים קשרים, הקבוצה מאוד נחמדה. יש הוואי נהדר, הטיול מאוד מהנה, אנחנו מגיעים למקומות מאוד מיוחדים. אני רוצה לשאול אותך, גם דני בעצם, תמיד אנחנו מתעניינים את האנשים שמטיילים ברחבי העולם, איך גם מקבלים אותנו שם. כשאתה מגיע עם קבוצה, ואמרנו, אחריך נוסעים 8-10 כיסאות גלגלים. שאלה נהדרת. בטח לא בכל מדינה, כולם אומרים, איזה כיף, הגיעו לפה החבר'ה האלה. מי זה הנחמדים ומי לא? בוא כבר, אתה יודע, אפשר ללכלך בשידור חי. לא, אין על מה ללכלך. מי הנחמדים ומי לא? אני מוכרח להגיד, לא, בדיוק, זה לא כך. לפעמים אנחנו אטרקציה. אנחנו ממש אטרקציה. אני לא אשכח בווייטנאם, למשל, האנשים התאספו סביב הקבוצה. הווייטנאמים המקומיים אף פעם לא ראו כזה דבר. תראה, יש בהרבה ארצות, הנכה נשאר בבית. אתה לא רואה נכים ברחובות, מקומיים. אתה לא רואה, קח את סין. אתה לא רואה נכה בסין. נכון. כן, כך שברגע שאתה מביא קבוצה כזו, אז פרגון מכאן ולהבא, בכל מקום, בכל תור, אנחנו ראשונים, לא צריך לבקש טובות, זה אוטומטית הולך. המוזיאונים נותנים לך להיכנס בדלת האחורית, כלומר, את הדברים אנחנו, בסוגריים אני אומר, מארגנים מראש, כן? להיכנס בדלת האחורית, אם יש צורך, דברים כאלה. אבל הפרגון הוא פרגון גדול. אגב, באופרה לקבל את המקום הטוב, דווקא זה בסדר. נכון, אבל יותר מכך. אתה זוכר בסין, אני חייבת להזכיר לך,
לקראת האולימפיאדה הם סדרו מין רמפה כזאת לעלות אל החומה הסינית. אבל הייתה כל כך תלולה, שאתה רואה אותם הממדים שלי, כן, לדחוף את הכיסא הגלגלים. 10 סינים קטנים וחמודים התאספו סביבנו. ועזרו? ולקחו את הכיסאות גלגלים למעלה, והגענו לחומה וחלק, ממש, הם אהבו את זה, הם שמחו לעזור. אז לפעמים שאתה אומר, אז במזרח הם נחמדים, החבר'ה? לא רק במזרח, בכל מקום הם בהחלט נחמדים, אבל אני מוכרח לציין פה עוד נקודה, עוד ערך מוסף שיש לטיולים האלה, הקבוצתיים, במיוחד כמה כיסאות ביחד. אני לא אצטנע, אנחנו תורמים לאיכות החיים של הנכים המקומיים, ולמה? כי הם בעצם רואים אתכם מגיעים. הם רואים אותנו מגיעים, הם רואים איפה ניתן לשפר, בלא מקום אחד או שניים, מנהלי בתי מלון באו אליי ושאלו איפה הם יכולים לשפר, מה הצרכים שצריכים לעשות, ובטיולים שחזרנו אליהם ראינו את השינויים, ראינו את השיפורים. יש לנו גם כן, אני יכול להגיד לך למשל, אולי אני מקדים קצת המאוחר, אבל למשל באיסלנד, שהיינו שם, הקבוצה הזו, הפעם הראשונה שהגיעה קבוצת נכים לאיסלנד, כתבו עלינו כתבה אחר כך, הסוכן המקומי שלח לי את הכתבה, עם תרגום כמובן, ודיברתי איתו לאחרונה, והוא מספר לי שלפחות ב4 מקומות הם שיפרו את התנאים לנכים.